השבוע עברתי מה שרבים עברו לפניי. למה? כי ככה משפחת נתניהו החליטה. לא תזרום איתם, לא תתיישר איתם, תחטוף. <tost> למי שלא שמע, יאיר נתניהו ציית בסוף השבוע בטוויטר שלו דברים פוגענים עליי, ולו רק בגלל שבתוכנית הקודמת, כאן אצלנו באולפן, העזנו לראיין את אורנה פרץ. זאת ששיממה את ראש הממשלה כששאלה למה אין חדר מיון בקריית שמונה. ובתחילת השבוע, בפתח ישיבת הממשלה, פתחה שרת התרבות והספורט את הישיבה בהגנה על בנו של ראש הממשלה. לא בנושאים דחופים, לא בנושא ספורט ותרבות שבהם היא אמורה לעסוק, אלא בלכנות אותי אישה רעה. אני לא יודעת אם משפחת נתניהו והגברת רגב יודעים, אני לא מדברת על הדעות הפוליטיות שלי, אבל מאז שניתנה לי זכות הבחירה, הצבעתי רק למפלגות הימין. ככה זה אצלנו, מסתבר, נולדים בפריפריה, סובלים ומצביעים. אבל השבוע יאיר נתניהו קרא לי שמאלנית. כי הרי כבר ברור מזמן שאצל משפחת נתניהו מי שלא מסכים איתם, הוא שמאלני. ואצלם שמאלני זו קללה. אין כסף למיון בקריית שמונה? שמאלנים. אין כסף לזקנים? שמאלנים. תושבי עזה והדרום חוטפים טילים? שמאלנים. הנשיא טוען שהחוק שלו מוגזם? גם הנשיא שמאלני. הלו, תנשמו רגע. פה זה לא רוסיה, וביבי אתה לא פוטין. כאן זו ארץ ישראל, מדינה דמוקרטית ויהודית, כן, דמוקרטית. ואתה יודע מה, ביבי? מסתבר שיש הרבה ימנים שחוזבים שאתה טועה בהמון נושאים, ובמדינה דמוקרטית זה גם מותר. הנה, נפתלי בנט לא מסכים איתך, אביגדור ליברמן הרבה פעמים חולק עליך, עם משה כחלון אתה בעימותים תמידיים. אני רוצה להגיד לך גם משהו, מלא חברי כנסת בליכוד. מתוך הבית שלך טוענים שאתה מתנהל לא טוב. רובם מפחדים לדבר בקול, אבל עושים את זה יופי בחדרי חדרים. ואני לא יודעת אם אתה יודע, גם מי שהדעות שלו בשמאל, גם הם נלחמים ונהרגים במלחמות ישראל, משרתים בצבא ומשלמים מיסים כמוני וכמוך. מה שאתם עושים זה לפלג את העם, זה לשסות מחנות אחד בשני. בשביל מה? בשביל לשמור על כיסא? עשית פה מלחמה. ואני רוצה לומר לך משהו שבטוח אתה יודע, אבל אולי לא קצת שכחת. יש שני סוגי מנהיגים. כאלה שנבחרים בזכות התקווה שהם נותנים, וכאלה שנבחרים בגלל הפחד שהם נוטעים. בגין ורבין נטעו תקווה, ואתה, ביבי, אתה כבר מנסה שנים לעורר פחד. מחרחר מריבות בין המחנות כדי לעורר פחד. פחד מכל מי שלא חושב כמוך. הפחד שגם לך, חלילה, יקראו שמאלני. ויאיר, בוא לאולפן. לא תענה לו שאלות פה במקום לסתתר מאחורי המקלדת בטוויטר, לצייץ עלבונות ואחר כך גם למחוק. ואת, מירי רגב, שקלתי הרבה אם להגיב לך, את ממש לא ראויה להיות בממשלה. ואני מקווה שמהר מאוד יבינו בליכוד שיש יותר משימות חשובות במדינה מאשר להתחנף לשרה. עכשיו בואו נתחיל את התוכנית.